למה אתה מהדר במשהו שהכותב המקורי בחר לו? זאת אומרת, זהו, זה חלק, קודם כל כי זה נחמד לי ומעניין לי ואני רוצה שהשיר יהיה יפה, כמה שיותר יפה, אבל שני דברים, בדוגמה, בנושא של חריזה באנגלית, מאחר שיש להם יותר תנועות, לנו יש רק בפועל, בשפה, בעברית, במבטא הישראלי או ספרדי, יש בפועל 5 תנועות. ולכן באנגלית יש הרבה יותר תנועות, ולכן הם מרשים לעצמם לחרוז חרוז שיש בו, מה שנקרא חרוז שור וחמור, שאנחנו בעברית, משוררים שמקפידים בחריזתם, השתדלו למעט בו, חרוז שיש בו רק יצור ותנועה אחת, באנגלית, מצוין, כל עוד זה העברה המותאמת, הם בכיף חורזים, אני אעלה את הסטנדרט, כי בעברית זה פחות, זה לא חוכמה כזה, אני תובע מעצמי בדרך כלל בחריזה מתורגמת שלי חרוז שלם, כמה שיותר עשיר, אני משתדל להדר שיהיו אפילו עוד צלילים נוספים בחרוז, ויש הרבה מה לדבר על הידור בחרוז, לשדל לחרוז שם עצם עם פועל, ולא שם עצם עם שם עצם, דברים כאלה, שיהיה מעניין, שיהיה מפתיע, אבל מילים כמה שיותר שונות זו מזו מבחינה אתימולוגית, ולהפגיש אותם, זה היופי שבחריזה, שאתה מפגיש מילים זרות, אבל אני חוזר לעניין, אבל אתה אמרת משהו מאוד מעניין, ואני רוצה לדעת אם זה מאפיין רק אותך, אתה מחמיר בתרגום, לעומת המקור מבחינת, כמו שאמרת, לא שור וחמור, זה משהו שמאפיין אותך, או שרוב המתרגמים פועלים כמוך, הם אומרים, במקור הוא לא הקפיד על החריזה המשובחת, אבל אני כן אקפיד, אז זה... זה, זה, זה כזה מוסכמה של מתרגמים, או שזה אתה? זה לא מוסכמה של מתרגמים, זה מיעוט בקרב המתרגמים, וזה מפריע לי, מפריע לי, כי יש עניין, אני חושב שזה עניין עקרוני בתרגום, וגם בתרגום שירה, אבל בתרגום בכלל, יש עניין של יחס למוסכמות של אותה שפה, ובשירה האנגלית, לחוז חרוז שור וחמור, זה מצוין. שוב, כי גם קשה יותר באנגלית, כי יש יותר תנועות, אז יש לכאורה קשה יותר, מצד שני יש להם הרבה יותר מילים לבחור מתוכן, לא חשוב, נניח שקשה יותר לחרוז באנגלית, והם מקילים על עצמם, זה גם עניין של מוסכמה, של הרגל, הרגל תרבותי. בעברית לחרוז שור וחמור זה עלוב, זה לא יפה, זה לא מעניין. מתרגמים של שירה, אני חושב שרובם המכריע הגדול, לא מקפידים על כך, כלומר, חלקם, אם הם משוררים, חלקם יקפידו על כך בשירה העברית שלהם, ישתדלו להרבות בחרוזים שהם עשירים, לא ישתדלו בתרגום האנגלית, יגידו, מה, באנגלית אין, אז בעברית אין, וגם כי אתה מתרגם שיר, ואני במילא נמצא בתוך סד שאין לי החופש שלי כמשורר מקורי, משורר יוצר, לבחור לי את המילים שאני אחרוז מן הגורן ומן היקב, אני פה צריך להעביר את הרעיון של המשורר המקורי, ומוטב אפילו שאחרוז לפחות אחת מהמילים החרוזות תהיה אותה מילים שהוא, אותה מילה שהוא חרז, מוטב שתיהן, במיוחד אם החרוז חשוב, אז החופש שלי כל כך קטן, אז אני אומר יאללה, אני אבטר פה, וזה מוביל, אז אני מהמחמירים, שוב, בתרגומי שירה שלי, כמובן לא 100% יהיה ככה, אי אפשר לשעבד שיר לחלוטין לממד הצורני, למרות שאני צור, ואני באמת, אני חזק מאוד בממד הצורני, כשמי כן אני, אני צריך להסביר למה אני מעז בחוצפתי, אגב, אני רוצה פעם לכתוב את השיר על רבי חוצפית המתורגמן, שמעת עליו אחד מהתנאים? נקרא רבי חוצפית המתורגמן, כלומר צריך איזה חוצפה כשאתה מתרגם שיר, צריך חוצפה במידה, וחלק מהחוצפה זה לנסות לפעמים לשפר אולי, ולמה לנסות לשפר? ראשית, כי באמת, למה לא? שיש שיר כמה שיותר יפה. זה בולט גם, לא רק בשירים, זה בולט גם בתרגומים של ספרי עיון. לפעמים היה המקור לא מספיק ברור, לא מספיק בהיר, ואני רואה את עצמי כמתרגם גם כעורך, שאני צריך, אני עומד לשירותו, אני פיו של המחבר, בשביל דוברי העברית, ואם אני יכול לעזור להם ולהבין אותו טוב יותר מכפי שהוא הצליח להסביר את עצמו באיזה משפט, למה לא? ואלא אם כן, יש עניין בכך שהוא כתב משהו מטושטש ועמום כמובן. הוא עדין בשירה, שזה הוא עדין וזה הוא עדין, זה עניין עדין, אני לא מנסה להיות יותר מוצלח מהמשורר, ודאי שהמשורר גאון גדול לאין ארוך ממני הקטן, ואני לא מתיימר, אבל אני לפעמים
עושה משהו יפה יותר ממה שהיה במקור, בעיקר בתחום החריזה, בתחום משחקי המילים, או כי העברית, הציפייה של קוראי העברית, הנורמה של השפה העברית גבוהה יותר, כמו במקרה של איכות החרוז ומידת העושר של החרוז, או שזה, ונפוץ יותר מכך, זה עניין הפיצוי. אני כמתרגם צריך לפצות על עוונותיי, על מה שפגמתי, ובהכרח פגמתי. כי כשאדם כותב בשפתו, הוא כותב בהתאם לשפתו, ולפעמים האפשרויות של שפתו שבה הוא כותב, מוליכות אותו לדברים שהוא אומר, וגורמו אותו לבחור במילים מסוימות, בפרוזה, בעיון, וכמובן בשירה. כשאני מריק את זה לשפה אחרת, דברים כאלה לא תמיד יכולים להישאר. האידאל הזה, הצירוף המושלם של כל הממדים של הצורה ושל הצליל ושל המשמעות ושל ההתנגנות ושל הנימה ושל הריגוש, האידאל המושלם הזה שהוא השיר המקורי, נס יכול לממש את רובו. אני רואה בתרגום שירה באמת, תרגום שירה כזאת, סוג של, של, של נס ש, ש, שקורה לי, שאני מצליח בכלל למצוא אפשרות לומר בעברית מחורזת ושקולה רעיון שהוא כמעט זהה למה שכתב המחבר במקור. זה בכלל לא מובן מאליו שאפשר לעשות דבר כזה. אבל הנס הוא, גם כשהוא קורא, הוא חזקה עליו שיהיה מוגבל, משהו לא יישאר, פשרות נאלצתי לעשות, ואני מפצה על זה, אני משלם על זה, בכך שיהיה אולי משהו שאני אעשה יפה יותר.